שלום לכולם צופים יקרים, כאן מיינקראפט קינג ואני עומד לצלם פרק על סקאי וורס. בניגוד לסרטון הקודם שקאמינג גיימס לא רצה שאני אעלה ומחקתי אותו, הפעם הוא אמר שזה בסדר לעלות סרטון על סקאי וורס, ואני בחרתי בקיט אנדר פרל, וגם ה-IP של הסרבר יהיה בקומנס. זה סרבר ממש מגניב, שרק שתדעו. טוב, בואו נשים פה את הכל, פה את זה, אנדר פרל, וגם את זה. אוקיי, בואו נראה מה יש פה בצ'סט. פויזן, עוד פויזן אחד. חצים, את זה אני צריך. טוב, לא ממש משהו שאני צריך, אבל שיהיה. זה אני לא צריך להתברר. אז בואו נרד למכרה, וכאן אין לנו כלום, אז בואו פשוט נשתגר לאמצע. כמובן אני יודע, צריך קודם להרוג את כל השחקנים, ואני צריך להרוג את הזה שיורה בי עכשיו, ואיך הוא פגע בי עכשיו. אז אני פשוט אשתגר לאמצע, כי אתם רואים, הם מעצבנים! ממש מעצבנים. אז ניקח תנופה ו... היי! קדימה, קדימה, קדימה! יש! יש, אני פה. בואו נהרוג את האיש הזה, שאין לי מושג מה שמו. תמות, תמות, תמות! לא, תמות, תמות, תמות! אני לא יכול למות סתם ככה. כן, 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 כן! תמות, תמות! יש! תמות. לא! טוב, אז נעשה קרב חדש. כמובן זה לא היה פייל מוחלט, אני בכל זאת הרגתי מישהו והשתגרתי לאמצע. אבל פייל זה פייל, ומה אפשר לעשות? טוב, בואו נראה. ניכנס פה. שיט. ניכנס טוב. בואו. פה, ואני אחזור אליכם כשנתחיל בקרב. ושלום לכולם, חזרתי ואני התחלתי רק הרגע. בואו נראה. בלוקים. כן, כמו אשר בלוקים שראיתי בי. אז טוב, אין לי ברירה אלא wait. טוב, אוקיי, פלינט. טוב, כנראה שאני חייב להשתגר למעלה, כי במרכז פה יש כבר מישהו. ואני לא הצלחתי להשתגר, נכון? לעזאזל. טוב, לא משנה. מה זה כבר משנה? אני פשוט... רק 4 שחקנים? זה טוב! אבל לא בזמן שיורים עליי. לעזאזל. יורים? שיט. למה הוא פשוט לא יכול לעזור אותי בשביל? אם רק לי היה חיצים גם, אז הייתי מכסח אותו. עוף ממני. טוב, אני אחזור אליכם כשהרגעים יהיו יותר טובים. ואני אשכרה נפלתי. זה פשוט לא הוגן. טוב, אני אחזור אליכם אחרי עוד קרב יחיד. ואנחנו מתחילים את הקרב. עוד 3, 2, 1, גו. אוקיי, אז ירידה די מפותלת. אוקיי, זה היה די מוזר. לא יודע, אני חושב הייתה פה עוד מפה כזאת ושדרגו את המפה הזאת. מה, אני חייב ללכת כל הדרך? זה מבאס. טוב, הנה הצ'סט. לא צריך, כן צריך, צריך. כזה צריך, אני לא צריך פה שום דבר כל כך הרבה. אז, כן, צריך קודם להתלבש, מה? זה. טוב, בואו פשוט נשתגע. כן, שיגור מוצלח. פוז'ן או פילינג ו3, יש. זה ממש טוב שאני השתגרתי ישר לאמצע. יותר טוב אפילו. עוד פויזן או פילינג. טוב, בואו נלבש את המכנסי דיימונד במקום המכנסי איירון. חוצה מאיירון, די טוב. נעליים זה גם טוב. בואו. עדיין לא פגשתי חצים. וזה
זה די רע. דיימונד סורד, פויזן, רג'נריישן, את זה אני גם צריך. בוא נראה, גולדן אפל, זה לא ממש צריך. יופי. בואו נראה עוד גולדן אפלס, טוב מאוד, כל פעם מתקדם טוב. אני אחזור אליכם כשיבוא לפה מישהו. ואני נפלתי שוב, איזה לא יאמן. פשוט לא יאמן. בואו נראה מה יש לילד הזה, ילדה. איזה מסכן. טוב, שיהיה. אני אחזור אליכם לקרב הבא. וחזרתי אליכם בזמן שיש פה איזה מישהו. שלום. הוא חיסה איזה בעוד שכבות. טוב. בוא נראה אם אתה תעמוד בזה. מחכה לו כאן הפתעה. ואני אחזור אליכם עוד כמה שניות. וברור שמטתי שוב, אבל אני אחזור אליכם בפרק הבא. בינתיים תעשו לייק וסאבסקרייב. ביי לכולם.